במשך 44 שנים היא שתקה, אבל כעת, לקראת יציאתו של הסרט החדש של הבמאי רומן פולנסקי על משפט דרייפוס, השחקנית הצרפתייה ולנטין מוניה זועקת, אני מאשימה. ולנטין מוניה אמרה שהיא לא הכירה רומן פולנסקי לפני הקיץ 1975. בטקסט שכתבה, מגוללת מוניה את הזיכרון הטראומטי שלה מבית הנופש של הבמאי, היום בן 86 בשוויץ. ב-1975 רומן פולנסקי אנס אותי, היא כותבת. בקושי הכרתי אותו. זה קרה אחרי טיול סקי והיה אלים מאוד. הוא היכה אותי עד שנכנעתי ואז אנס אותי, רגע אחרי יום הולדתי ה-18. Et tout à coup, il l'appelle, elle monte et sans se méfier de quoi que ce soit, et là, il lui saute dessus, il la frappe et il la viole. לדבריה של מוניה בת 62, פולנסקי התנצל מיד אחר כך, והיא בחרה שלא להגיש תלונה במשטרה, מחשש שתשלם על כך מחיר. כעת היא מספרת, יחסי הציבור לקראת יציאת סרטו החדש של פולנסקי, קצין ומרגל, או בצרפתית אני מאשים, החיו בה את הזיכרון ההוא. האם אסור לי להאשים אותו כשאני שומעת אותו מדבר על משפט דרייפוס ועל המאמר אני מאשים של אמיל זולה, היא שואלת? Elle dit qu'il y a une vraie prise de conscience en 2009 quand Roman Polanski a été assigné à résidence en Suisse. Où là, elle s'est dit, peut-être que là, je pourrais parler, peut-être que je serais audible. Et après, voilà, il y a eu encore des années de réflexion. Il y a eu le phénomène MeToo qui a certainement joué. לפני כחודשיים יצרה השחקנית קשר עם היומון הצרפתי לפריזיין. היא גם שלחה מכתבים על סיפורה למשטרת לוס אנג'לס, שם חי פולנסקי בעבר. גם לבריז'יט, רעייתו של נשיא צרפת עמנואל מקרון, ולשרה לשוויון מגדרי בצרפת. היא השיבה לה כי על המקרה חלה התיישנות. Roman raped me. העדות החדשה מצטרפת לעדויות נוספות של נשים רבות שנוצלו לטענתן על ידי הבמאי המוערך זוכה פרס האוסקר. It was like a lot of shaming me into doing something that I didn't want to do, actually forcing me, pushing my head. ב-1977 הואשם פולנסקי בארצות הברית בשורה של עבירות מין בקטינה בת 13. זמן קצר אחר כך הצליח לברוח מהמדינה והפך לעבריין נמלט. What will you say when they say, Daddy, did you rape a 13-year-old? When your daughter's 13 years old, if she comes to you and she's read this story somewhere... Well, I'm not going to dwell on it, Charlie. I tell you, I will tell them the truth, and truth is not what you say. עורך דינו של הבמאי מסר כי הוא מכחיש כל האשמה באונס. האירועים לכאורה התרחשו לפני 45 שנה, ולאורך כל השנים הללו, מעולם לא הובאו לידיעת הרשויות המשפטיות או לידיעתו של מר פולנסקי. כך או כך, את הצלקות שגרם הבמאי השנוי במחלוקת לנשים רבות על ידי ניצול כוחו, איש לא יוכל לרפא.